קוותט פרודקשנס. יואו, שלב, שמעת מה? לא! הספרטנים, שומרי השער, מוגי הלב, אכזריים וחסרי רחמים, הכל קרה בעקבות פקודתה של סופיליוס. רק ההתבטניקים, חסרי הפחד, הגיבורים ויותר מכל, הסקסים להפליא, העיזו להתמודד מול הספרטנים ולצאת מהשער. יאללה חבר'ה, ארוחה לתחילת שנה? מצטער, אי אפשר לצאת מהשאר. הוראה של סופילוס. חור בית ספר! קלומק, בפעם המאה, אתה לא חלק מהכיתה שלנו. אנחנו רוצים לצאת! הוראה זאת הוראה. סופילוס פה? כן. סופילוס? יש לי מידע שימושי! מהו? יש לי תנאי. אני רוצה שתקפיצי אותי כיתה. אני דורש להיות חלק ממחזור קפטט! מחזור קפטט! למה? כי אני קפטט שיכול! כן! יעשה. ישר בקדמת בית ספר, נמצאים שם עכשיו. אתה תקבל בבקשך. לך, שחור. הוראה זאת הוראה. אבל שיש לי רעבים!
This is madness! Madness? This is Sparta! מה זה צריך להיות? למה אתם כפכפים? על מה מדברת, סופי? כולם פה בלבוש רגיל. This is madness! Madness? This is Sparta!